אחרי האור הגדול נשברנו לרסיסים, התפזרנו בכל המדרגות וכמו בכל פעם נדמה שלוקח שנים לאסוף עצמנו חזרה כבראשונה. נסתרות התשובות לכל מה שמעיק עלינו, וחדים הקולות כחיצים שלוחים לאמור. האם כל זה היה בכלל שווה לנו? אין ביכולתנו להבין את אשר אין ביכולתנו, אך יש בכוחנו לתקן את אשר המביאה שמחה בכל העולם.